דם הגפן, ריקוד מעגל, יוצר איציק סעדה. מתחילים ברגל ימין, פונים ימינה והולכים. אחת, שתיים, פונים שלוש, הולכים אחורה, שמאל, ימין, נפילה, שתי תמיכות אצבעות, אחת, שתיים, למרכז, אחת, שתיים, כפיפה, חזרה ושוב שתי תמיכות אצבעות, סיכול וקפיצה, חוזר, חזרה, סיכול, צעדה תימנית, צעדה תימנית, סיבוב ימינה, שתי פסיעות, צעדה תימנית לאחור, על קו המעגל, שתי פסיעות חזרה, וצעדה תימנית להתחלה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, אחת, שתיים, כפיפה, חזרה, טק, טק, סיכול, שתיים, שלוש, ארבע, תימניות, סיבוב, תימנית אחורה, הולכים קדימה שתי פסיעות, ותימנית, חלק שני, ארבע צעדות, אחת, הליכה, שלוש, ארבע, ושתי תימניות תוך פנייה למרכז, שוב, ארבע, אחת, שלוש, ארבע, תימנית, תימנית, למרכז, כפיפה, החוצה, שלוש, נפילה, ומספרת, אחת ושתיים. מכאן יש לנו שוב, נפילה, ו... תמיכת אצבעות אחורה. צעדה תימנית, סיבוב עם הפנים לכיוון ההתקדמות, שתי צעדות תימניות. ניקח את כל החלק השני מההליכה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, תימנית, תימנית. שני, שלוש, ארבע, תימנית, תימנית. כפוף, שתיים, שלוש, ארבע, מספרת, אחת, טק, תימנית. סיבוב. תימנית, תימנית, והריקוד מתחיל, אחת, שתיים, שלוש, לאחור, לאחור, תפילה, טק, טק.